היי לכם, מי החוף הים בניס? בסוף הגעתי, אין פה בתי קפה. כמו ציור מה שיש לי יציאה פה, כן ניס מי ניס אין פה בתי קפה, זה לא יודע מה הדבר הזה. חם, כבר נשרפתי קצת. תיבין תשובה טובה לכל השאלות. אני לא יודעת איך מזמינים פה מונית. אני מקווה שאפשר לשלם להם בוויזה. מה זה המבנה הזה? איך הגיוני שעם חוף כזה, איך בתי קפה מפוצצים? צבע של מים, וואו. יואו, לאנשים יש פה ריח לקילומטר. פה אתם דומים לישראל קצת. סעננים. הטיילת של ניס. וואו, יואו איזה מים, אמא, יואו, איזה מים, וואו איזה צבע של מים, בישראל אין כזה. זה חוף ואין פה איפה לשבת. לא רואה את הסיט. הילד צריך ללכת פה, זה שיגרון, כל יום הליכה, מהמם. יכולתי לגור פה, לקרבות. Renting to the summer, צודק. להזכיר פה לקיץ, הוא אמר באנגלית, בליבול, מאלוהים. מאלוהים.
כאילו קרה שהתפסו בצילום את התכלת של המים. יואו, תכלת. אין פה קפה אחד לרפואה, נשבעת לכם. בסוף הטיילת כנראה, וואו, רואה לך מה קורה פה. שירותים זה גם בעיה, נכנסתי לאיזה קופי שופ והיא אומרת לי שאין שירותים. כמובן שהיא שקרה לי את השקר הידוע. יפה פה בטירוף. הקופה מחכה בסוף. אני חושבת שעשיתי את הטיילת של ניס. עוד מעט מגיעים לסוף. תראו איזה יפה פה. זה חלום. חכים שעד הולך נביא עד הוא דרך חזר, שעד הולך לאיבוד במנהרה. יש גם אוטובוס, אולי אני יודע לקחת אוטובוס למלון, לא יודעת איך אני עושה את זה. רדיסון, זה רדיסון בלו, איזה מגניב, הרדיסון שלי של האיירפורט, זה רדיסון, יש שני רדיסון בניס. זה רדיסון בלו, בלו בגלל שהוא צמוד לכחול המרהיב הזה, הוא הרבה יותר שווה. ואנחנו קיבלנו ברימון, טיולים, המעממים, נתנו את השני דווקא, רדיסון איירפורט, שאין לו שום ים מול העיניים. הנה פה שזה בית קפה, נשתה משהו, ריגנס. מה קרה? חמוד. אין לו עוד, יש לו אותו להספיק. ריגנס פלייס. אולו שאיפה כמו...
Regent's Place. Regent's. Magari sono blu. Buongiorno. Hi. From who can I order? I said then you yes, come to me. You want to eat? Yes. Yes. You come to me? Yes. Okay. For three? No one. How many do you see? You see only me, right? Ah, only you? Yes. Yes. Wow, it's a Macron, Jesus. Ah. Ah, you see? I find you also. Oh, yes. You didn't tell me you go there, here. Yes. You can tell me. I keep my bus. That's what. Ah, you came with bus? Yes. You will help me to go back with bus? Yes. How do I do it? Number 12. Why is it Ishmael Merjerud? Yes, Yeshua. And 12 to go to Radisson, yes. Radisson Hotel? Yes. At the airport, Radisson? Yes. You stayed there? Yes. Well, good. What's your name? Tilati. Luis, how are you? You're in my vlog. What's your name? Luis. Luis? Why, yes. Thank you so much. You're welcome. So I'm coming with you back? Can you enjoy the beach? Wow, it's amazing. It's incredible. Wow, it's a dream, like a dream. Yo, the color of the water. In Israel, we don't have it like this. No. Israel is dark. Like, so I go with 12, I will know to do it? That's 12, yes. I can pay them with Visa? Yes. No, money. Only money. Ah, my cash. Okay. So 12. And it goes all day? All the days? Yes. Yeah. Luis. Luis. Wow. Thank you so much. Bye. Wow. איזה איש מהמם. ראיתי אותו במלון, לא ידעתי שהוא הולך לאותו מקום. וואי, איזה יפה פה, נשתגע. אצילו. איזה מקום מהחלומות. מהחלומות הכי טובים, לא סתם. מהחלומות the best. עם הרבה מאמבלי. היי. Eat and drink. Can I have a big cappuccino, please? Yes. Big cappuccino. You have the kinds of milk or only one kind? Cold milk. Cold? Milk, hot or cold? Cold. The coffee is hot, okay? And you have kinds of milk or only one milk? Just one kind of milk? Yes. Cappuccino, coffee and milk. Okay. So good. So the biggest, okay? The yes. Biggest. Okay. Thanks. It's me. Just a drink? Just a cappuccino and water, please. Just a drink? No eat? For now, yes. Okay. היא לוחצת. טוב. מה הם מנצנצים? אימא, זה מקום שצריך לחזור אליו.